קצת קטנה עליכם? לא, לא, אני לא חושב שצריך להתבטא במושגים האלה. אני חושב שאנחנו בתחילת הדרך. שחקנו ביכולת מצוינת, אני חושב שכל מי שראה נהנה. אבל החוכמה היא להתמיד ולהציג את היכולת הזאת כמו שאנחנו מציגים מתחילת השנה. רוני לוי מנסה אומנם להרגיע, אבל חיפה הוכיחה אתמול שהיא גדולה על הליגה הישראלית. אחרי 9 דקות היא כבר הובילה 1-0 מהראש של קולאוטי, והמטווח המשיך. עוד הגבעה אחת לתוך הרחבה, טל מגיע! איזו נגיחה נהדרת! חיפה הפגינה עליונות מוחלטת לאורך כל המשחק. כדורגל אירופאי למאדרין, בעוד שהכתומים מהשכונה שספגו 12 שערים בשלושת המשחקים האחרונים, עמדו על המגרש והשתדלו כמה שפחות להפריע לירוקים מהצפון. אנחנו נראים רצינים לירידה, למרות שיש לי הרבה סבלנות, היא עומדת לפקוע, אנחנו לא ניתן לסגל שחקנים שכל כך קיווינו והאמנו והשקענו בו לשחק ולהמשיך לשחק בצורה הזו. זה, כך זה לא יימשך. Today we show that Maccabi Haifa beats Maccabi Haifa. We want to show everybody that we are one team, not Katlan, not Gustavo, we are Maccabi Haifa and we play for Maccabi Haifa. עד לסיום קולאוטי הפקיע את השלישי שלו והחמישי של חיפה, ובתום המשחק נשארו הירוקים עם צרה קטנה אחת. אמנם צרות